אני יודע שהשקעת בתואר שלך באורנות, אבל תצא לשוק העבודה עם תעודה כזאת, שום מקום לא ייקח אותך. חייב לעוף מכאן דחוף. תרצה עוגיות עם חלב? תדפקי בדלת. אני רוצה להראות לך דירה. נוכל שקרן! לא! חונים! בחניית נכה! בונה יא מניאק! תביא לי שכר דירה! אתה חייב למצוא עבודה. זה אחלה ג'וב, לא? הכסף הגדול זה בהייטק. קרון מביאה לי ג'וניורים פעורים. מה אתה יודע על חברות גיימינג? אני שיחקתי טוב, שתוק. קח את כל הגושי בצק האלה ותעשה לי מהם כסף! נהג! פתח לי! יש שריפה! למה ספיילר לא בא? צא למה עוד שנייה אני גוזר את אמא שלך! מהסופר. למה לא הלכתי עם דאטה אנליסט? זה לא זמן טוב דודה מאי, בדיוק הבאתי ביד.